קומי אורי כי באורך, וכבוד אדוני עלייך זרח. כי הנה החושך יכסה ארץ, וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה. והלכו גויים לאורך, ומלכים לנוגה זרחך. שאי סביב עינייך, אורי כולם נקבצו באו לך. בנייך מרחוק יבואו, ובנותייך על צד תאמנה. אז תראי ונעת, ופחד ורחב לבבך, כי יהפך עלייך המון ים. חיל גויים יבואו לך, שפעת גמלים תכסך. בכרי מדיין ויפה כולם משווה יבואו, זהב ולבונה יישאו, ותהילות אדוני יבשרו. כל צאן קדר יקבצו לך, אלי נוויות ישרתונך. יעלו על רצון מזבחי, ובית תפארתי אפאר. מאלה כאב תעופנה, וחיונים אל ארובותיהם. כי לי אם יקבו באוניות תרשיש בראשונה, להביבנייך מרחוק, כספם וזהבם איתם, לשם אדוני אלוהיך, ולקדוש ישראל כפארך. ובנו בני נכר חומותייך, ומלכיהם ישרתונך. כי בקצפי הכיתיך, וברצוני ריחמתיך. ופתחו שערייך תמיד, יומם ולילה לא יסגרו, להביא אלייך חיל גויים, ומלכיהם נהוגים. כי הגויים והממלכה אשר לא יעבדו יאבדו, והגויים חרוב יחרבו. כבוד הלבנון אלייך יבוא, בראש תדהרו תשור יחדיו. לפאר מקום מקדשים ומקום רגלי אכבד. והלכו אלייך שכוח מני מענייך, והשתחוו על גבות רגלייך כל מנצייך. וקראו לך עיר אדוני ציון קדוש ישראל. תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם משוש דור ודור. וינקת חלב גויים ושוד מלכים תינקי, וידעת כי אני אדוני מושיעך, וגואלך אוויר יעקב. תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי כסף, ותחת העצים נחושת, ותחת האבנים ברזל. ושמתי פקודתך שלום, ונוגסייך צדקה. לא יישמע עוד חמאס בארצך, שוד ושבר בגבולייך. וקראת ישועה חומותייך, ושערייך תהילה. לא יהיה לך עוד השמש לאור ימם, ולנוגה הירח לא יאיר לך. והיה לך אדוני לאור עולם, ואלוהיך לתפארתך. לא יבוא עוד שמשך וריחך לא יאסף, כי אדוני יהיה לך לאור עולם, ושלמו ימי יבלך. ועמך כולם צדיקים,
לעולם ירשו הארץ נצר מתי, מעשה ידי להתפאר. הקטון יהיה לאלף והצעיר לגוי עצום, אני אדוני בעיתה אחישנה.